כן, ערב טוב, שאלה. כבוד הרב. אני מקווה שאני אצליח להגיע למטרה שהרב באמת רוצה לעשות אותה, להביא חוזרי בתשובה. יש לי פה שני יהודים שהבאתי איתי והם לא מאמינים, בוא נגיד את זה ככה. הכי טוב. זהו, אז אחד מהם הוא באמת צריך לדוס איתך בשיחה ושאלות, שהוא מחפש לראות באמת את השם יתברך בגשמיות. כן. והוא יוכל להסביר לך בדיוק מה הוא רוצה ומה הוא שואל. תן לו, יודע לדבר. האמת שהוא התקיל אותי, וסליחה כשאני קצת מתבייש. קודם כל הסתדרנו. שאלה. אני מחפש הוכחה גשמית לזה שיש אלוהים. כן. אני שוב פעם בא ואומר, אל תשתמש בתנ"ך, כי זה לא הוכחה. תוכיח לי שיש אלוהים. אין בעיה, ואם אני אוכיח לך אז אתה תחזור הערב בתשובה. אני אחשוב על זה. מה זה תחשוב? אז אני אחשוב אם לענות לך. בסדר. אני אחשוב על זה. למה רק תחשוב? אם יש אלוקים, אז למה אתה מחכה? כי אני לא רוצה סתם להגיד כן. לא הבנתי, אבל אם יש אלוקים, זה מחייב או לא? זה מעורר עוד שאלות. פרה. קודם תענה לי שיש אלוהים, אחרי זה נמשיך. אני שואל שאלה, אבל אם יש אלוקים, זה מחייב או לא? שוב פעם, עניתי לך. נתקדם פרה. אם יש אלוהים, אנחנו נמשיך. נשאל עוד שאלות. אני מאמין שזה לא רק שאלה אחת. הבנתי. זאת אומרת, אתה צריך אנציקלופדיה דחוף. אבל בוא אני אעזור לך. קודם כל, אתה אומר, תנ"ך זה לא הוכחה. אתה מתכוון שגם כל ספרי ההיסטוריה זה לא הוכחה, נכון? כל ספר כתוב זה לא הוכחה. כן. שום דבר כתוב זה לא הוכחה, נכון? לא. גם התמרורים בדרך לפה זה לא הוכחה. מה הקשר? זה כתוב. נו אז? שואל אותך שאלה אחת, נותן לי תשובה אחרת. אני אענה לך, רגע, קודם אני בהתחלה. אתה קבעת קביעה שהתנ"ך זה לא הוכחה. אז אני אומר, אם יעצור אותי שוטר ויגיד למה לא עצרת, יש תמרור עצור, אני אגיד לו, תשמע, כתוב זה לא הוכחה. תמרור זה מוסכמות חברתית, זה משהו שאנחנו עושים. מוסכמה חברתית. כן. הבנתי. ומי עשה את המוסכמה החברתית? אנחנו, כבני אדם. אנחנו. מי זה אנחנו? מי היה הראשון שקבע את המוסכמה שתמרור עצור זה עצור? לא יודע, ממש לא יודע. ואף על פי כן אתה שומע על העמוד? אני שומר על הבריאות שלי, אני חושב. פחות לשמור על העמוד. הבנתי, אבל מי אומר לך? העמוד זה הכנס. הבנתי, אבל התמרור הזה הרי, אם הוא בא לעזור לך ואתה לא רוצה לעזר בו, למה מענישים אותך? לא, אני חושב שהתמרור הזה הוא נכון. בגלל זה אני עושה אותו. בגלל זה גם לא עושים חוקים שהציבור לא יכול לעמוד בהם. הבנתי, אז זאת אומרת, אתה אומר מה שנכון צריך לעשות. ואם יתברר לך שיש בורא לעולם והוא נותן לך לנשום, והוא גם יכול להפסיק לך את הנשימה, אז זה יחייב אותך, אתה מבין, להישמע לו להוראותיו, כי זה טוב לך, כמו תמרור לפחות. כי זה יכניס אותי למסגרת מסוימת. אם זה טוב או רע זה משהו אחר, אבל זה יכניס אותך למסגרת מסוימת. מסגרת הכביש, כמו שנאמר. כן, נלך על זה. הבנתי, טוב, בוא נתחיל. ההוכחה לזה שיש בורא לעולם זה אתה. אתה נברא, נכון? אתה בראת את עצמך או לא? לא, זה אמא שלי ואבא שלי. הבנתי. אתה לא יודע, סיפרו לך. אני מקווה. אתה לא יודע, סיפרו לך. הולך, סבבה. אתה היית נוכח בשעה שנבראת? זה לא. אתה לא יודע. לא. אתה לא יודע. האם אתה יכול להוכיח לי הוכחה לוגית שאתה נברא? לוגית. אני יכול להוכיח שאני קיים. אני לא יודע מה זו הוכחה לוגית לנברא, זה גם דרך שלילה. בוא נלך על דרך החיוב. אני אגיד לך. יש שתי אפשרויות, או שאתה בראת את עצמך או שאתה נבראת. נכון? הולך. שאתה בראת את עצמך זה בלתי אפשרי. למה זה בלתי אפשרי? אני אומר ככה. לברוא את עצמך, את תחילת הדרך זה בלתי אפשרי.
למה? להמשיך משם זה אפשרי. כן, למה? כי למה? אנחנו לא עושים שום דבר לבד. זאת אומרת, צריך להיות מישהו שקדם לך. כן. ולפני ראשון הנבראים, מי קדם לו? אנחנו נכנסים פה לתיאוריות מסוימות, לא? סליחה, אתה קבעת את הכללים. בסדר? אנחנו נכנסים פה... אני חוזר עוד פעם, אתה אוקיי. בראת את עצמך? לא. לא. למה לא? כי אני לא יכול. אתה לא יכול. והנברא שלפניך כן יכול? גם לא. לא. וראשון הנבראים יכול? לא. אז מי ברא אותו? אני לא יודע. אבל לא נברא כמוהו. לא יודע, פה איבדתי אותך כרגע. לא, אני מתחיל מחדש. אתה בראת את עצמך? לא. לא. וזה שלפניך? גם לא. גם לא. והראשון של הנבראים? גם לא. גם לא. אז אם לפני כל נברא היה מי שברא אותו, ראשון הנבראים, מי ברא אותו? אם זה גם נברא, אז מי ברא אותו? הרי אתה אומר שלא יכול להיות שנברא ברא את עצמו. זה לא כמו שאלה בצו התרנגולת? אני שואל, אם נברא לא יכול לברוא את עצמו, זה אתה אמרת. אז אני שואל אותך שאלה, מה קדם למה? בצו התרנגולת? זה על אותו משקל. לא, אי אפשר לענות על זה השאלה לא הזו. אותו משקל וזה לא כלום, זה לא שאלה אפילו. התרנגולת קדמה והיא בראה את הביצה. מי שברא את העולם ברא אותו עם תרנגולים ועם עצים ועם זרעים ועם הכל. אבל אני שואל אותך, מי ברא את הנברא הראשון? אני עניתי לך על זה כרגע. זה שמה? בדיוק כמו השאלה של הביצה והתרנגולת. אתה נתנת מסקנה, תרנגול בא ויצר את הביצה, הבן אדם בא. עזוב את הביצים והפרות, בוא נדבר עכשיו עליך. אנחנו מדברים עוד פעם. אני אוכיח לך למה אתה לא יכול לברוא את עצמך. זה אני מקבל שאני לא יכול. לא, אתה לא מקבל, אתה לא מקבל. שמה, שאני לא יכול לברוא את עצמי? כן. אני מקבל, אז אני אומר. לא, אתה לא אני מקבל. לא בראתי את עצמי. לא, זו הצהרה שלך לא מקובלת עליי. יש שתי אפשרויות. או שאתה קדמת לעצמך, או שלא קדמת לעצמך. נכון? אתה מתכוון אם אני בראתי את עצמי או נבראתי? בדיוק. אתה עכשיו בנקודת האפס לפני שאתה נוצרת. אז אני שואל אותך אם בראת את עצמך, אמרת לא. לא, אז מסכים. אני אומר, יש שתי אפשרויות בשביל שתברא את עצמך. בשביל שתברא. או שקדמת לעצמך, או שלא קדמת לעצמך, נכון? נכון. אם קדמת לעצמך, לא צריך שתברא את עצמך כי היית קדום. נכון? יש לי שאלה, מישהו לא, מבין לא. פה משהו לומר? אז אולי מישהו, אני לא מבין אותך. אני לא סובל מפיגור, אני לא מבין אותך. רגע, מעודף שערות, תקשיב. אני אסביר לך, עוד פעם. אתה מפוספס, יצפן. אני אסביר לך, עוד פעם, תקשיב. אתה נמצא. אתה אומר שאתה לא נברא. שאתה לא בראת את עצמך, אתה נברא. אני רציתי ממך הוכחה שתחייב אותי. אז אני מסביר לך. יש שתי אפשרויות. או שאתה קדמת לעצמך, היית לפני שבראת את עצמך, או שלא היית לפני שבראת את עצמך. יש שתי אפשרויות. זה הבנת עכשיו? כן, עכשיו. והיית אתה מבין. כן. עכשיו, אם היית לפני עצמך, לא היית צריך לברוא את עצמך, כי כבר היית. נכון? אז אני לא הייתי לפני. אני אמרתי שהיית? אני בחנתי האם יש אפשרות. אם היית לפני עצמך, עצמך זה ההוויה שלך, כן? אם היית לפני, אז לא צריך שתברא את עצמך כי היית. ואם היית, תמיד היית. ואתה לא יכול להיות תמיד היית, כי אתה בן פלוס, נכון? אז זה ירד. אם לא היית לפני עצמך, לא יכולת לעשות את עצמך. למה? כי לא היית בשביל לעשות. אז מוכרח שאתה לא בראת את עצמך. לזה הגעת במסקנה? יפה או לא? זה הסכמתי איתך כבר בהתחלה. לא, אני לא אוהב שמסכימים איתי, אני רוצה שמבינים אותי. עכשיו אני אחזור ראשון הנבראים.
ואני שואל לא עליך עכשיו, על ראשון הנבראים. אם הוא לא היה לפני כן בשביל לברוא את עצמו, הוא לא היה יכול לברוא את עצמו. ואם הוא היה לפני כן, הוא לא צריך לברוא את עצמו, נכון? אבל נברא, אמרת שהוא נברא, והוא נברא על ידי מי שקדם לו. אז מי קדם לו לפני שהוא נברא הראשון? מי קדם לו? לא יודע. לא יכול להיות אבל עוד אחד כמוהו, נכון? כי אז לכל הנבראים לא יהיה בורא שברא אותם. ברא אתה אומר שנברא והוכחנו לא יכול לברוא את עצמו. אז מוכרח שיש מישהו שברא את הנברא הראשון והוא לא נברא. כי אם הוא נברא חוזרת השאלה גם עליו. ואז מה נאמר? שיש נבראים בלי בורא. הרי אתה אומר שלא ייתכן שנברא ברא את עצמו, אז מוכרח שמישהו קדם לו. אז מי קדם לראשון? מי קדם לו? אני אגיד ככה. אל תגיד שם, מי קדם לו? אני לא יודע. אבל קדם לו. זהו אבל קדם לו. כי אחרת הוא לא יהיה. זה דיאלוג, זה לא מונולוג. אז אם אני יכול לדבר, אז בסדר, בוא ננהל את הדיון הזה, כי אני לא... שוב, אתה אומר פה משפט שהוא נחמד, וזה בסדר, אבל זה לא מוכיח לי שום דבר. אתה שואל אותי מה קדם למה? אני מאמין כן בתורת האבולוציה. אני כן מאמין שהיה תהליך מסוים. עזוב עכשיו אבולוציה. עשה לי טובה רגע, תקשיב מה שאני מדבר. עוד פעם. אני לא צריך הוכחה, אתה מבין? אני לא צריך הוכחה, כן? אם אני יודע לדוגמה שיש פה מספר כיסאות, נגיד 600, ואני יודע שיש פה עכשיו 300 אנשים, כן? אני צריך לספור את 300 הריקים בשביל לדעת שיש 300? לא מחייב. לא, נכון? לא מחייב. אבל אתה אומר לי אין הוכחה שיש 300 חסרים, נכון? נכון. מתי תהיה הוכחה? תספור, אתה אומר לי, נכון? נכון. מה פתאום? אני לא צריך, מי שיודע חשבון, לא צריך לספור. אם הוא יודע כמה יש, הוא יודע גם כמה חסר, בתנאי שהוא יודע מה יש פה בכלל, נכון? נכון. אז לא צריך כל דבר הוכחה, לספור, לעשות, לפעול, לא צריך. נכון מאוד. לא צריך. אם אני יודע שאנחנו כולנו נבראים, זה אתה יודע כמוני. ואם אתה יודע שנברא לא יכול לברוא את עצמו, אתה אומר, ואני הוכחתי שזה כך. נכון, מסתם. אז ברור שהנבראים לא בראו את עצמם. נכון מאוד. אז מוכרח שהראשון שנברא, יש מישהו שקדם לו, שברא אותו. אני לא יודע מי זה, אני לא יודע מה זה, אני לא יודע כלום. אבל ברור שבשביל שיהיה נברא ראשון, חייב להיות מישהו, משהו שקדם לו כדי לברוא אותו. הוא לא מהמין של הנבראים. כי אם הוא כמו הנבראים, אז גם הוא נברא. ואז נשאל עליו ומאיפה הוא. ונצטרך להגיע לאחד כזה שיכול לברוא נבראים והוא לא ממינם. זה פשוט. זה אפילו מדהים, אבל זה לא פשוט לי. למה לא פשוט לך? כי אם אתה אומר בן אדם לא יכול לברוא את עצמו ואני יכול... בן אדם, אתה מכיר כן. בן אדם. אני מוכן ומקבל את הטענה הזו, בסדר כן. גמור. אתה לקחת מכאן ועד ההבנה שהאדם לא יכול לברוא את עצמו, הגעת לאיזו מסקנה שמישהו יכול, מישהו כנראה ברא את הבן אדם הראשון, והוא לא יכול... לא כנראה, אני לא בכנראה. אני אומר בכנראה. אתה לא יכול גם להגיד כנראה. אני אשתמש בביטוי הזה. אתה לא יכול להגיד כנראה. למה לא? אני אגיד למה. אתה צריך להסביר לי איך בא הראשון. אתה תסביר לי, אני לא מסביר. אני לא יודע הרבה תשובות. לא, אתה לא צריך תשובות. אני אתן לך... לא, סליחה. דיאלוג, לא מונולוג, דיאלוג. שמעתי, חזרת על זה כבר כמה. אבל זה לא עוזר שאני חוזר. שואל שאלה. מי שקבע את הכללים זה אתה. אמרת שנבראים לא בוראים את עצמם. תגיע לאיזה מסקנה שאתה רוצה. אני לא מחכה... טוב. לא, אין דבר כזה. חייבים להגיע עכשיו לתשובה. אני אגיד לך, אני חושב שזה כן התפתחות. עזוב את המילים התפתחות. זהו, שאתה אומר בריאה, אני מאמין בהתפתחות. עוד פעם, בוא נתחיל מההתחלה, סליחה.
בריאה פירושו של דבר, כל דבר שנמצא בעולם זה נברא. זה נוצר, זה לא נברא, זה נוצר. נוצר ונברא יש שני מושגים. נוצר זה מהבריאה ברוא הראשון, ואחר כך נוצר. אני שואל עכשיו בריאה. החלקיק הראשון הקטן ביותר של החומר בעולם, הוא נברא או לא נברא? הוא נוצר, הוא לא נברא. הוא נוצר. שואל, כשהוא נוצר, מישהו יצר אותו, או שהוא יצר את עצמו? הוא נוצר משני דברים. עוד פעם. שני הדברים לפני שיצרו אותו, ממה הם נוצרו? לא יודע. לא יודע. אבל לא יכול להיות שמשהו נוצר והוא יצר את עצמו, כי או שהוא היה לפני עצמו, או שהוא לא היה לפני עצמו. אם הוא היה לפני עצמו, אז הוא קדום ונצחי תמיד. ואם הוא לא היה לפני, הוא לא יכול לעשות את עצמו. אז מה הועיל שברחת מהאחד לשניים? וואי, הלכת למקום... החיים הם מאוד פשוטים ויפים. הלכתי לפני דרווין. הלכת למקום ממש לא נכון. הלכתי לפני דרווין. אבל אוקיי, אתה הולך... עוד פעם. מה שעשית כרגע זה לקחת כדי להבין את המפץ, לקחת ובדקת מה הם הכוחות שיצרו את המפץ. לא. לא היה מפץ בכלל. אתה אומר שהיה מפץ. אבל אני הולך לשיטתך, היה מפץ. מה זה מפץ? חומרים שהתנגשו, שהתחברו. דרך אגב, הבדיחה הזאת שראית עם השערות והעיניים והאף הזה, זה הבלבולוציה שאתה מאמין בה. אבל אתה צריך להבין דבר אחד. עכשיו השאלה היא, היה חומר והיה עוד חומר, אתה אומר. אני שואל שאלה פשוטה כמו שאתה שואל אותי. Okay. שאלת אותי, אני שואל אותך, מאיפה באו החומרים הראשונים? הם קיימים. הם קיימים תמיד. כן. תמיד. המדענים כן. אומרים שיש גיל לעולם? ניסה ניסיון לתארך אותו. שואל, לא משנה כמה. נעשה ניסיון לתארך 15 מיליארד. אבל אי אפשר באמת לעשות לא את זה. משנה. 30 מיליארד. 700, אין, זה לא אומר שום דבר. אבל הם אומרים שיש לעולם גיל. הם אומרים, נעשה ניסיון. אבל יש גיל או אין גיל? לא, כי אף אחד לא יכול להגיד אותו. לא הבנת, הם אומרים, למה אתה אומר? אין אחד שאומר שהחומר הוא נצחי. מה שאומרים זה משהו אחר. הם אומרים שלפני 3 מיליון שנים, מה שקרה, המפץ יצר את העולם. אני עונה לך על השאלה. המפץ זה חומר. המפץ זה התנגשות של זה חומר. זה התנגשות של חומר. אבל החומר הם לא אומרים שהוא נצחי. החומר נצחי, כן? הוא קיים. אז מה בודקים בפחמן 14 ילמדנו רבנו? לא יודע, אני לא לומד כימיה. אתה לא מבין? לא. אז אם אתה לא מבין, אז סתם אומר. לא, ממש לא. פחמן 14 בודקים את גיל החומר, ואומרים לך כל דבר כמה הוא קיים. זאת אומרת, אם יש גיל, אפשר לתארך, אפשר להגיד, אפשר לשער, אי אפשר לדייק, אבל יש גיל. אחרת, מה אתה בודק? זה נצחי, מה תבדוק? מה אתה הולך אחורה? אין מה ללכת אחורה. זה תמיד היה קיים. עכשיו, גם אם נרצה להגיד לשיטתך, אין שיטה כזאת, אבל שיטתך. לא, בוא, ישנה שיטה. אין שום שיטה כזאת. זה שהיא לא מקובלת עליך, כמו שאני מכבד את השיטה שלך, תכבד את השיטה שלי. ישנה שיטה. אין שיטה שהחומר נצחי. אין. יש. אין. אז כנראה זה כבר מדע פשוט. תזכיר לי רק את המדען, את שמו שאני אוכל לבדוק אחריך. דרווין. דווקא מאוד נחמד. דרווין, בחור טמבל קופיקו. שאתה לא יודע אפילו מתי הוא חי. מתי הוא חי, אתה יודע? זה לא רלוונטי, אני לא מסתכל... גם זה לא רלוונטי, ברחת ללא רלוונטי. זה לא רלוונטי. ועכשיו תגיד לי דיאלוג. אני גם לא יודע מתי ניל אמסטרונג נולד. שואל אותך שאלה, מתי דרווין נולד? לא יודע. לא יודע? אתה לא יודע. לא יודע ולא מעניין אותי. מעניין אותי התיאוריה שלה. אני חייב שתראה להם בית ברבור אנציקלופדיה דחוף. אנציקלופדיה, אני אראה לך מי זה דרווין. שים את הסרט מההתחלה, דלג רק על הפתיח. אני גם לא יודע מתי אתה נולדת, אז על אותו משקל. לא. שניכם לא דומה. אתה גם לא יודע מה הרקע של דרווין ולמה הוא כתב את התיאוריה שלו, והוא גם לא האמין בה. הוא אמר שזה אופציה להסביר שלא על פי הכנסייה את הבריאה. כי הוא התנגד לכנסייה ולכן הוא יצא נגדה, והוא כתב את התיאוריה הזאת כנגד הכנסייה.
הבנת? והוא לא הממציא הראשון של התיאוריה. קדמו לו, הוא רק לקח ושכלל ואמר שיש בה מספיק חורים בשביל לסתור אותה. זה דרווין אם למדת. כמו כל תיאוריה, כן. כמו כל תיאוריה. נו, אז מה אתה מתבסס לי על חורים? בוא. תקרא טוב כל שורה. זה הכל מפיצוצים, כן? שלום לכם. אני שמח לפתוח סדרת שיחות בת 13 פרקים על המדע בכלל ועל מדעי הטבע בפרט, כפי שמצטיירים לעינינו לפני סוף המילניום. רבים ציפו כי הגידול בידע המדעי יביא אותנו אל שערי האמיתות הסופיות ולפתחן של התשובות המלאות בתחומי המדע השונים. בפועל, מספר השאלות הפתוחות בסוף המאה אינו נופל ממספר השאלות הפתוחות בתחילת המאה. יתר כן, המציאות שנחשפה לעיני הפיזיקה והביולוגיה התגלתה כערמומה ומורכבת לאין שיעור מכפי שנראתה בתחילת המאה. I was born exactly 300 years after the death of Galileo. I estimate that about 200,000 other babies were also born that day. ואחד התינוקות האלה הלך בדרכו של גלילאו, והיום הוא הפיזיקאי התיאורטי החשוב ביותר של סוף המאה. הוא מכהן כדיקן הפקולטה למתמטיקה בקמברידג', תפקיד אותו מילא בעבר ניוטון. הוקינג עוסק במציאת התיאוריה האחת, זאת שתסביר איך נוצר היקום. לפני כ-15 מיליארד שנים לא היה כלום, כל היקום היה נקודה אחת קטנה, בה התרכז כל החומר שהיום מרכיב את העולם. עקב שינוי פיזיקלי בתוך הנקודה, אירע פיצוץ אדיר, המפץ הגדול, כל החומר פרץ ונוצר היקום. מאז הוא ממשיך להתפשט. הוקינג לא חיכה שהמציאות תפריך את התיאוריה ועשה זאת בעצמו. השבוע הוא פרסם עם שותפו למחקר הסבר חדש להיווצרות היקום. הנקודה שממנה החל הכל, אומר הוקינג, הייתה שם תמיד. המפץ הגדול יצר את הזמן כפי שאנחנו מכירים אותו. היקום ימשיך להתפשט לנצח. כוכבים יתרחקו אחד מהשני עד אין סוף. An expanding universe does not preclude a creator, but it does place limits on when he might have carried out his job. הוקינג משוכנע שבקרוב, אולי עוד בימיו,
ניתן יהיה לפתור את כל חידות היקום ולתת מענה לשאלות שרק בודדים יודעים את התשובה עליהן. If we find the answer to that, it would be the ultimate triumph of human reason. For then we would know the mind of God. פה בעצם מגיעים לנקודת המשבר, שאתה לא יכול ללכת לאחור עם הפיזיקה עד אותה נקודה סינגולרית, מפני ששם כל החוקים מרוסקים. ולכן אי אפשר לגזור מאותו מקום שום דבר חדש, ולכן הפיזיקה בבעיה. אז הנה בא הוקינג ומציע פתרון. בואו נגיד שזה לא היה נקודה מתמטית הקטנה ביותר שאפשר לעלות על הדעת, אלא זה היה מין איזשהו גל קטן, גוף ישות קוונטית כזאת, גלית, ששם יש בכל זאת קצת מרחב, יש קצת זמן. זה לא כמו גל פלסטי שיש לו משמעות, אלא זה הכל פלקטואציות שבהן אי אפשר להגדיר מרחב וזמן, רק שהפלקטואציה הזאת מגיעה לאותו רגע של מה שאנחנו קוראים תחילת היקום, המפץ הגדול. אחרי זה מתחילים להיווצר שם קשרים שאפשר לתאר אותם כמרחב וזמן. לפני זה אי אפשר. אז במה הועילו חכמים בתקנתם? כלומר, במה הוקינג פתר בעיות, גאל את הפיזיקה, נאמר, באיזה שהם דילמות או משם מצבים פרדוקסליים שהם לא היו קיימים, שהיו קיימים בנקודה סינגולרית ולא קיימים במודל שלו. הוא לא עושה את זה, ואף אחד לא טוען שמה שהוקינג עשה זה באמת. הוא טוען עוד דברים שהפיזיקאים אחר כך לא הסכימו איתו, וגם הוא עצמו שינה הרבה פעמים את דעתו. לא, אף אחד לא חושב שיש פתרון לבעיה הזאת כיום. בעיית תחילת היקום. אף אחד לא חושב שיש פתרון לבעיה הזאת כיום. אנחנו דיברנו על בעיית תחילת הזמן, איך זמן יכול להתחיל באיזושהי נקודה, ואם משהו מתחיל בנקודה מסוימת בזמן, אז תמיד אפשר לשאול מה היה רגע אחד לפני זה. והנה הפיזיקאים אומרים לנו, השאלה הזאת היא לא לגיטימית, היא בלתי חוקית. הזמן, אתה לא יכול לשאול מה היה לפני תחילת היקום, כי לא היה אפילו זמן לפני זה. טוב, בואו נסכים בינינו, שאני כן יכול לשאול. אני יכול לשאול, אבל אני לא אתקבל תשובה. בדיוק. הבעיה שהפיזיקאים אין תשובה לשאלה המאוד נאיבית הזאת, אבל מה היה קודם? בזה נעזוב רגע את היקום, כי אני מבין שזה נושא מאוד בעייתי. ייתכן מאוד שהחיים התחילו בצורה כזאת, כלומר היו רק מולקולות שצפו בחלל התא, ובדרך פלא על ידי רשת של אינטראקציות הדדיות ידעו לומר א' אמרה לג' להיווצר, ג' ללמד, למד לכף, כף לשין וכן הלאה, רשת של הנחיות הדדיות ליצור זו את זו. ייתכן מאוד שהחיים התחילו בצורה כזאת, כלומר היו רק מולקולות שצפו בחלל התא, ובדרך פלא על ידי רשת של אינטראקציות. מדובר כאן בתהליך מאוד קשה, מאוד שאת פרטיו אנחנו אפילו לא מסוגלים לשער, של ליצור ישות מאוד מאוד מסובכת, החל מהרמה המולקולרית. צריך לזכור שמולקולות הן זעירות מאוד, ולכן בתוכנו יש מספר אסטרונומי של מולקולות, וכל המולקולות האלה בצורה כזו או אחרת מדברות אחת עם השנייה, בתוך תאים, שיחה בין תאים לבין תאים אחרים, בין איברים לבין איברים, הורמונים, תשדורות כימיות. התוצאה היא סיבוך עצום שאת פרטיו אנחנו מנסים לברר, ואז אולי נבין מה הם חיים. התוצאה היא סיבוך עצום שאת פרטיו אנחנו מנסים לברר, ואז אולי נבין מה הם חיים. בסופו של דבר, התוכנית של האדם, ואגב של הרבה יצורים אחרים, כולל התולעת, הנמטודה שהזכרנו קודם, וכולל צמחים, וכולל חרקים וכן הלאה, התוכנית הזאת, שאגב דומה מאוד בין היצורים השונים, כתובה באותה שפה, באותו צופן ובאותם עקרונות, ברגע שנדע את התוכנית הזאת, נשב על המדוכה, נשתמש במחשבי על, ננסה לחבר את החלקים זה עם זה, ננסה להבין איך החלבונים שנוצרים מתוך התוכנית הזאת מגיבים זה עם זה בתהליך הזה של מה שאפשר לקרוא לו הלבנים החכמות, הלבנים שמכירות זו את זו ויוצרות את המבנה הכולל. התוכנית הזאת, שאגב דומה מאוד בין היצורים השונים, כתובה באותה שפה, באותו צופן ובאותם עקרונות. החיים, יש להם תוכנית, אבל התוכנית נמצאת בתוכם. והחשוב ביותר הוא שהתוכנית היא בעצם תוכנית לייצר חלקים שיודעים לבנות את השלם בעצמם, באופן ספונטני. א' אמרה לג' להיווצר, ג' ללמד, למד לכף,
כף לשין וכן הלאה, רשת של הנחיות הדדיות ליצור זו את זו. מה שאפשר לקרוא לו הלבנים החכמות, הלבנים שמכירות זו את זו ויוצרות את המבנה הכולל. בסופו של דבר זה יאפשר לנו להבין את זה. א' אמרה לג' להיווצר, ג' ללמד, למד לכף, כף לשין, רשת של הנחיות הדדיות ליצור זו את זו. רגע, לא נגמר, רגע. Pieces of stone like this litter the African landscape. It's strange to think they may be another key to human life. The question was, were they just ordinary stones? Or had someone made them? Some people look at these and say, hey, I can find stuff like this in my backyard. And my answer to that is if you can really find things like this in your backyard, you've almost certainly got an archaeological site, because stones do not flake like this in nature. There is control here. There's a sense of geometry. We can often fit these pieces back together again at an early Stone Age site to show blow by blow how they were struck off. And they don't roll 2 or 3 miles uphill by themselves. Some hominid carried them there as well. They're often found away from their geological sources. באיזשהו שלב היה משבר, התברר שיש המון חלקיקים, ואז כדי לחלץ מהמשבר הזה, חלק מהפתרון של המשבר הזה היה להגות את קיומם של הקוורקים. להגות את קיומם של הקוורקים. אני עשיתי את עבודת הדוקטורט שלי עם פיזיקאי מאוד ידוע שנקרא דיוויד בורם, שנפטר לפני כמה שנים לצערנו, והוא באמת המציא תיאוריה חילופית לתורת הקוונטים, שנקראת תורת המשתנים הנסתרים, שעד היום יש לה הרבה חסידים, והוא באמת המציא תיאוריה חילופית לתורת הקוונטים. וידוע שנילס בור ואלברט איינשטיין וכל גדולי הדור בפירוש הרגישו לא נוח עם הרבה מאוד מהמשמעויות של הפיזיקה החדשה. הדבר הזה ידוע. בכל זאת עברו 70 שנה מאז. ואנחנו עדיין עם הרבה דברים מרגישים מאוד לא נוח. ואנחנו עדיין עם הרבה דברים מרגישים מאוד לא נוח. אני רוצה להציג לפניך את תגובתו של ריצ'רד פיימן, שהוא אחד הפיזיקאים הגדולים של המאה הזאת, שבהרצאה לסטודנטים שלו אמר פעם, יירגעו, אל תשאלו את עצמכם כל הזמן, אבל איך זה יכול להיות? פשוט תקבלו את זה, שככה דברים נעשים. אל תשאלו את עצמכם כל הזמן, אבל איך זה יכול להיות? פשוט תקבלו את זה, שככה דברים נעשים. והיום חלק לפחות מהקבוצה שלמה של פיזיקאים מתמקדת בדבר חדש לגמרי. במסגרת של תיאוריית מיתרי על, מין איזשהו חלקי, כמו שאמרתי בדברי הפתיחה, שזה מין מיתר זעיר מאוד, שמתנודד, ומהתנודות שלו בעצם נוצרים כל החלקיקים שאנחנו מכירים. האם אתה, באופן אישי, אתה מאמין בתיאוריה הזאת? אתה חושב שבאמת זו התשובה גם לבעיה של איחוד בין תורת הקוונטים לתורת היחסות הכללית וגם לכל ריבוי החלקיקים? התשובה היא באותו מיתרון זעיר שחושבים שאולי הוא קיים? התשובה זה מאוד מאוד מעניין, זה מאוד מאוד מבטיח ואין לי מושג. התשובה זה מאוד מאוד מעניין, זה מאוד מאוד מבטיח ואין לי מושג. זה החבר'ה החושבים, כן? Further south in Africa, at Laetoli in Tanzania, the legendary Mary Leakey turned up quite by chance something utterly remarkable.
These footprints were made about 3.5 million years ago by people walking upright on 2 feet. They are the earliest undeniable evidence of the Great Change. These footprints were made about 3.5 million years ago by people walking upright on 2 feet. They are the earliest undeniable evidence of the Great Change, the incredible time when one of our key human characteristics was born, when this animal that eventually became man stood up for the first time. The footprints were preserved by a freak mixture of fresh volcanic ash and a shower of rain. You can even see the raindrops in the ash and the prints of other animals that walked by that day, millions of years ago. Another piece for the human puzzle. Upright walking must have begun as long ago as 4.5 million years. The clouds are starting to lift. We know these things happened, but we don't yet know why. Why? אתה כפיזיקאי ניצב בפני סיטואציה כמעט אבסורדית, שההחלטה שלך מה למצוא, היא קובעת מה תמצא. האם אתה מרגיש נוח עם העניין הזה? האמת היא לפעמים כן ולפעמים לא. באופן קלאסי אף פעם לא היית יודע שיש שם כוחות. בא האפקט הקוונטי הזה ומראה שבתורת הקוונטים קורה איזה נס חדש, והוא הדבר הבא. ייתכן מאוד שהחיים התחילו בצורה כזאת, כלומר היו רק מולקולות שצפו בחלל התא, ובדרך פלא על ידי רשת של אינטראקציות הדדיות. רוב המתמטיקאים, אתה שואל את מה הרגשת הבטן שלו, הוא יאמין שמדובר בדברים שיש להם איזשהו קיום אובייקטיבי. הוכחות חזקות לזה אין, אבל בפירוש זה אחת הגישות. היא אומרת, המוות הוא רצוי מבחינת האבולוציה. זה נראה פרדוקסלי לגמרי, ואני נורא מבסוט שזה נראה פרדוקסלי, בלשון רחוב, שזה נראה פרדוקסלי, כי זה אומר שאנחנו לא מבינים כלום על הזמן. אני מוכן לומר לך שזה נשמע בעיניי כמעט כתב חרטומי. פלא. כן, אני אגיד לכם מדוע, אני מאוד אקח את זה. אני חושב שהשאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו היא, האם הניסוח שלנו, של חוקי הפיזיקה, הניסוח המתמטי שלנו, הוא הניסוח היחידי האפשרי. ונראה לי שיהיה מאוד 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 קשה לענות על שאלה כזאת בצורה מוחלטת. מה זה פיזיקה? פיזיקה צריכה לתאר תמיד דברים על סמך דברים אחרים. אי אפשר להתחיל מכלום. אז אנחנו צריכים תמיד להניח איזה שהם אקסיומות שבעזרתם אנחנו מסבירים דברים אחרים, ולמה האקסיומות האלה נבחרו זה עניינו של אלוהים. ולמה האקסיומות האלה נבחרו זה עניינו של אלוהים. והוא באמת המציא... הוכחות חזקות לזה אין. ובדרך פלא... או איזה נס חדש. אז אנחנו צריכים תמיד להניח... מה הרגשת הבטן שלו? שעד היום יש לה הרבה חסידים. כמעט כתב חרטומי. פלא. זה עניינו של אלוהים, כן. זה דבר שנקרא נראה לגמרי קפריזי. מה פתאום הטבע מתנהג בצורה קפריזית כזאת, בצורה שרירותית כזאת? הדבר הזה הרגיש כל כך את איינשטיין. שעד סוף ימיו הוא טען, אני לא מאמין שתורת הקוונטים היא תורה הגיונית, אני לא מאמין שאלוהים משחק בקובייה. מה הכוונה של אלוהים? בוא אמר לו, אתה לא תגיד לאלוהים מה לעשות. אז מה הכוונה? אלוהים לא זורק קובייה כדי להחליט מתי כל אטום מתפרק. זה היה האמירה של איינשטיין. אני כל ימי המחקר המדעי שלי ניסחתי לעצמי את האמירה הזאת של איינשטיין בצורה קצת שונה. אבל מאוד משמעותית שונה. אני שאלתי מדוע אלוהים משחק בקובייה.
יצור חי הוא בעצם מכונה, ושההבדל בינו ובין מכונות אחרות שאנחנו רגילים אליהן, כמו מכונת כתיבה או אפילו מחשב, ההבדל הוא בדרגת הסיבוך. כל מה שאנחנו יכולים לומר הוא שרדיוסם קטן מ-10 בחזקת מינוס 17 סנטימטר. יותר מזה איננו יכולים לומר, כי איננו יכולים למדוד. והדבר הזה הרגיש כל כך את איינשטיין, שעד סוף ימיו הוא טען, אני לא מאמין שתורת הקוונטים היא תורה הגיונית, אני לא מאמין שאלוהים משחק בקובייה. מה הכוונה שאלוהים... בוא אמר לו, אתה לא תגיד לאלוהים מה לעשות. אז... גם מעניינות במידה מסוימת. נדמה לי שהגרסה האחרונה זה כבר לא מדובר על מיתר, אלא מדובר על מין איזשהו פיסה כזאת של... נכון, וזאת פיסה רבת ממדים, בעלת 11 ממדים. אולי אפשר לגמור את השיחה המאוד מאוד מרתקת הזאת בדברים שריצ'רד פיינמן אמר בשעתו, שאל תשאלו את עצמכם כל הזמן איך זה יכול להיות, כי אם תשאלו את השאלות האלה, תיקלו למבוי סתום. אבל אנחנו בכל זאת נמשיך לשאול את השאלות האלה. In the words of one modern astronomer, for the scientist who has lived by his faith in the power of reason, the story ends like a bad dream. He has scaled the mountains of ignorance. He's about to conquer the highest peak. As he pulls himself over the final rock, he is greeted by a band of theologians who have been sitting there for centuries. זה הרמב"ם, יסוד היסודות ועמוד החוכמות לדע שיש שם, ממציא ראשון, ממציא לכל הנמצאים. דבר ראשון שצריך להעמיד יסוד, בלעדיו לא תעמוד שום חוכמה. הרמב"ם, שורה ראשונה בספר המדע שלו. ואלה יושבים, מקבלים תקציבים, מחרטטים, הוגים, חושבים, מנחשים, פלא, פלאות, ניסים ודמיונות, בבות. לא יודעים כלום, אין להם נגיעה בזה בכלל, זה לא התחום שלהם בכלל. לכן אני מסביר לך שמה שאתה חושב שאתה יודע או קראת מלמעלה פעם, תשכח מזה. אין שום תיאוריה, אין שום דבר שעומד אפילו על קרעי תרנגולת. כלום. הבנת? לא פיצוצים, לא מפצים, לא קשקושים, הכל שטויות והבלים. הפוך, יש הוכחות מדעיות, הוכחות מה שאתה קורא, על פי חקר הפחם, שמגלים שגיל העולם לא עולה על 1000 שנים בדיוק לפי התורה. זה לפי ממצאים ארכיאולוגיים. וזה שוב פעם, לפי מה שהם אומרים. אז אני מסביר לך, דע לך דבר אחד, ההיגיון שלך הוא יותר חזק מכל זה. אתה צריך להבין דבר אחד שהגעת אליו כבר, שאתה מבין ששום נברא לא יכול לברוא את עצמו, זה הישג עצום. הוכחנו את זה לוגית גם שאי אפשר, לכן מוכרח שיהיה בורא קודם, והבורא הזה הוא בורא שלא מאמין לזה בכלל. אתה חייב אנציקלופדיה דחוף, אנציקלופדיה אמיתית. רגע, אל תוותר כל כך מהר. אני רוצה להמשיך איתך עוד צעד אחד. ואני רוצה לומר לך דבר אחד. אתה רואה שזה מוגבל? זה מוגבל, נכון? מישהו הגביל אותו, נכון? מי הגביל את השולחן? הנגר, נכון? האולם הזה מוגבל, נכון? נכון. מי הגביל אותו? הקבלן. לפי התוכניות שנתנו לו, נכון? זאת אומרת, כל מוגבל מעיד על מגביל, נכון? אפילו שאני לא רואה את הנגר, נכון? נכון. אפילו שאני לא רואה את הקבלן, ברור לי שמישהו הגביל את האולם הזה, נכון? אם אני רואה את כדור הארץ מוגבל, מישהו הגביל אותו, נכון? זו לוגיקה לא נכונה, ממש לא. גישה לא נכונה. לא. אני מקבל את השולחן, אני מקבל את, אתה יודע מה, אפילו את הרכב. וכדור הארץ הוא? כדור הארץ הוא מוגבל? מוגבל. מישהו הגביל אותו? אתה לא יודע. עוד פעם. תנו לו לדבר. למה לא יודעים לו לדבר? אל תגיד לי, אתה הולך כל פעם למקומות. תעשה לי טובה, אל תברח כל פעם למקומות. דבר איתי עם שכל שיש לך, זה הכל.
לא ביקשתי יותר. אם אמרת שזה מעיד על הגבלה, אתה יודע מה זה הגבלה? בוא אני אלמד לך גם מה זה הגבלה. האם השולחן הזה יכול מכוחו ומעצמו, האם הוא יכול מכוחו ומעצמו להתפשט עכשיו ולהתרחב וללכת עכשיו הביתה? הוא יכול או לא יכול? הוא לא יכול. למה? מה הכוח שגורם לו עכשיו להישאר בהגבלתו? בוא תענה לי. היצירה שלו היה יוצר? היצירה הראשונית היה יוצר? כן. יצר אותו והשאיר אותו ככה והלך הביתה, נכון? כן. הוא הלך וזה נשאר. גם העולם. כדור הארץ מה איתו? מי השאיר אותו ככה והלך? זו שאלה, אני לא יודע לענות. בטח שאלה. אני לא יודע לענות עליה. אני יודע לענות. אני יודע לענות. מי יצר את השמש והשאיר אותה? באיזה כפפות הוא השתמש בשביל לברוא את השמש, שהיא לא תשרוף אותו? לא יודע. אבל השמש זה כדור אש שכולו גזים, והוא שמור, אתה מבין, בגודל מסוים, ולא עוד, אלא במרחק מסוים מכדור הארץ, שאם הוא יתקרב לפה טיפה אנחנו נשרף, כי באוסטרליה היה רק 47 מעלות, ומתו מאות אנשים בשריפות על אלפי קילומטרים עכשיו, לפני שבועיים, 47 מעלות. ואם זה יתקרב טיפה יותר, אז אנחנו נתאדה. עכשיו עוד דבר, אם זה יתרחק טיפה, אנחנו נקפא. מי שומר על המרחק? מי ציווה לשמש להסתובב במסלול שלה ולירח בשביל שיהיה לנו עונות השנה כדי שנוכל לחיות? מי עשה את זה? לא הפיצוץ? יודע. לא יודע. למה הפיצוץ לא המשיך להתפוצץ? חוץ מזה, מפיצוץ, ממתי שמעת שנברא דבר חכם מפיצוץ? אתה ראית שפיצצו פעם משהו ונברא כיסא או כוס חד פעמי? אמרתי שזה תהליך. תהליך. כן. מפיצוץ אחד לא נברא, מ1000 פיצוצים יהיה כוס חד פעמי? אפשר שמפיצוץ יהיה עין? מפיצוץ, כך טריליון פיצוצים, יהיה עין? לא. לא. אז איך נוצרה עין ולא עוד? אלא היו עוד טריליונים פיצוצים ונוצרה עוד עין. עכשיו עין אחת נוצרה פה, בשנייה באלסקה. איך הם ידעו לבוא ביחד שגולגולת תסגור אותם? לא, באמת, זה דמגוגיה זולה כבר. נכון? באמת. לא, תסביר לי, אני רוצה לדעת איך העיניים התלכדו והגיעו לתוך גולגולת. זה אחד, זה תהליך. זה שוב... איך א' אמרה לג' וג' אמרה לד' וד' אמרה לה' ונהיה אגדה? איך אני רוצה להבין, אני בחור שרוצה להבין. אז עוד פעם אני בא ואומר, זה תהליך. תהליך של פיצוצים, שמעתי. בפיצוץ, זהו, שאתה שומע, אתה לא מקשיב. לא נוצר בן אדם. אני מסכים איתך. שמעתי. לא נוצר בן אדם בפיצוץ. שמעתי, נוצרת. כן. וזה עניין של שנים, של מיליארד שנים. בוא נגיד כל פעם מיליארד ונגמור. נוצר תא אחד, מיליארד שנה. אחר כך מה היה? עוד פיצוצים? מי המשיך להתפוצץ עכשיו? לא, זה התפתחות. רגע, אבל כבר נוצר תא אחד. זה התפתחות, זה בדיוק כמו שבשנות... מילים. מי התפתח? פוס, רגע. פוס, בבקשה. נעשה ככה, אין ברירה, חייבים לשתות על זה. כמו בגן, זה כן. בדיוק... זה תהליך של החיים, אני חושב שזה... מה אתה אומר לי מילים? אפשר לראות את זה אפילו בצורה מאוד יפה. כן. אם בשנות ה-50, שסבא וסבתא שלי הגיעו ממרוקו לפה, לא היה מכונת כביסה, לא היה מדיח כלים, לא היה את כל החרטה הזה, לעומת זאת, אחרי תהליך של 50 שנה, אנשים פיתחו השכלה, למדו דבר, הבינו 1 ועוד 4, יצא להם 9. יפה! ויצרו משהו מסוים. יפה, מצוין! זה מה שאני מסביר לך, לא יודע למה אתה רוצה עין ועיניים ורגליים. זה אני מודה! אבל מה סיפרת לי? שהיה תכנון, למדו, השכילו. עכשיו אני שואל אותך שאלה. חומר, פחמן אתה מכיר? כן, חזרנו לזה. מימן אתה מכיר? כן. חמצן אתה מכיר? חי אותו כל יום. יש להם שכל? לא. אז איך הם יכולים לתכנן את ההמשך? החיבור ביניהם. החיבור ביניהם. כן. הבנתי.
חמצן אמר לחנקן, אין לי שכל. אתה גם אין לך שכל. אבל מה אכפת לך שנתפוצץ ביחד ויהיה שכל? זה בדיוק כמו גבר ואישה, אחד הם לא יכולים, ביחד הם יכולים, זה על אותו משקל. אתה עברת פיצוץ בראש, אתה מבין? ומהפיצוץ עפו לך שערות החוצה. אתה צריך להבין, בחור, דבר עם שכל, אתה יש לך כבר שכל. אני רוצה להגיד משפט, באמת, אני אשתדל לא לפגוע. כן. כשנכנסתי לפה, היו לי שאלות. כן. שיצאתי מפה, יצאתי עם יותר שאלות מאשר תשובות. יפה. בוא נניח כרגע בצד... תרגיל יפה. בוא נניח כרגע בצד את כל הדמגוגיה הזאת, ויש פה באמת דמגוגיה של בדיחות, ואתה מפוספס. תקשיב. אבל מבחינת תכלית, מבחינת עיקר, בוא נניח לטפל בצד כרגע. אני שואל אותך שאלה מאוד פשוטה. אתה לא נותן לי עליה תשובה. בבקשה. אני נכנס, שראיתי את הסרטון, דרך אגב, סרטון מדהים, כן. הוא רק עורר ביותר שאלות, לא תשובות. הבנתי. אני אסביר לך, שאלות על המדע יש לך. בטח, אחרי זה... על החיים, על החיים, לא רק על המדע. על החיים, שזה המדע מסביר. עכשיו אני אסביר לך שאלה. אתה אמרת לי בהתחלה, תוכיח לי שיש הבורא, אז אמרתי לך, אני אוכיח לך שיש הבורא. אתה אמרת לי תנאי ראשון, אל תגיד לי תנ"ך, תנ"ך זה לא הוכחה. כן, אל תשתמש בזה. איך החלטת? ככה החלטת. לא. לא. בטח. החלטתי כי יש לי החלטה מנומקת לזה. הבנתי, מנומקת. אבל נניח לזה כרגע. הבנתי. בלי תנ"ך. מה יש לך עכשיו על הגוף פה? מה יש לך? אל תגיד לי חולצה. מה יש לך פה? מה יש לך פה באדום? אל תגיד לי חולצה. אל תגיד. מה יש לך על הגוף פה? אל תגיד לי חולצה, כן? יש לי תשובה מנומקת. יש לי אור. אור? פה יש לך אור? כן. האדום הזה זה אור? לא רק פה, גם פה ברגל. לא, אני מדבר על זה פה, כל זה עד פה. זה. אל תגיד חולצה אדומה. מה יש לך פה? יש לי תשובה מנומקת לזה. אל תגיד לי חולצה. מה התשובה? אני לא יודע לאן אתה הולך. לא יודע, אתה תגיד לי, השאלה היא עליך, לא עליי. אז אני הייתי הולך והייתי אומר חולצה. אתה לא רוצה... מה פתאום? אני לא רוצה. אל תגיד לי תנ"ך. בלי תנ"ך. אל תגיד. אל תגיד תנ"ך. תנ"ך, עוד פעם, אני מאוד נזהר גם במה שאני אומר פה. גם אני נזהר. בתנ"ך אתה לא יכול להשתמש, אז עזוב את זה. גם אתה תשתמש בחולצה, עזוב את זה, תגיד לי מה יש לך על הגוף. חולצה. לא, אתה לא יכול להגיד. חולצה. זה אני יכול להגיד. התנ"ך, אני יכול להגיד שלא קיים. תנ"ך. תפל. אל תגיד לי, יפה. עכשיו אני אסביר לך דבר אחד. התחלתי להסביר לך ולא הבנת אפילו מה אני מסביר, שאלת את הקהל אם הם מבינים מה אני אומר. עכשיו אני שואל את הקהל, אחרי שהם שמעו אותי ואותך, בסדר? כמה יש פה חילונים, אמיתיים, חילונים שהרימו את היד? הנה, תסתכל, שאתה רואה חילונים? שואל אתכם עכשיו שאלה. אתם הבנתם מה אני עניתי לו או לא הבנתם? הבנתם. לפי דעתכם, אני הסברתי טוב שיש בורא שברא לנבראים, כי נבראים לא יכולים לברוא את עצמם. הסברתי טוב או לא? זה ברור היה או לא? אני לא מבין מה קרה לך. אז מי דמגוג? אשראי כי זכיתי ונפלתי עם אנשים כאלה מסכימים. מי דמגוג? אני חושב שאתה דמגוג. מי בורח לדיאלוג? מי בורח? אל תכניס לי דברים כאלה. מי משתמש בסיסמאות כאלה שבורחות מכל ויכוח? אתה השתמשת. אני הטרחתי את עצמי להוכיח לך, אבל אתה השתמשת בלא מבין. הגעת לזה, אל תביא אותי למקום כזה, אל תיכנס איתי לזה, אל תוכיח לי מה תנ"ך. אל תזה. אני לא נותן לך להיכנס לתנ"ך, בגלל שמעבר לעובדה שאני גם תלמיד ישיבה, כמו שלא רציתי שאמרו פה, אני גם לומד את התנ"ך כרגע מהפן החילוני. מה אכפת לי? זהו. אז את התנ"ך אני מכיר. אני מכיר טוב, אני גם יודע... אתה מכיר? כן, מאוד טוב. אתה לא מכיר. אז עכשיו תפתח אותו בהתאם לסרטים ביוטיוב? לא, עכשיו אני אוכיח לך שאתה לא מכיר. כן. אתה יודע לזכר מה חג פסח? אתה מתכוון למה פסח, לא חג פסח. למה אנחנו חוגגים בי"ד בניסן? מלשון בגלל שהקדוש ברוך הוא פסח על עם ישראל. כן, זה בי"ד ניסן. לא יודע, הגעת לי"א, אבל לא משנה. סליחה, י"ד. לא נורא. בסדר, כמה ימים זה לא נורא. עכשיו אני שואל אותך שאלה. חג פסח לזכר מה זה? שהשם פסח על בתי העברים. יפה, הנה אתה יודע. חג שבועות לזכר מה? מתן תורה. מתן תורה. שאלה יש לי אליך. האם שנה שעברה החגים האלה היו או לא היו?
היו. היו. לפני שנתיים, היו או לא היו? היו גם לפני 1,000 שנה. מתי התחילו? אתה רוצה עוד פעם שנחזור לתורה או שניקח את הצד? לא, אני בכלל לא בתורה עכשיו. אני בכלל לא בתורה. אז פסח זה חג מסוים אני לא שואל על התורה, שכח מהתורה. אז אני בא לענות לך מאיפה החגים האלו התחילו. החגים האלה התחילו ממקום מסוים. חג פסח נוצר כי באותה תקופה היה משהו שקשור לתבואה. חג השבועות נוצר בגלל שבאותה תקופה היה קציר. לכל חג, לא, אתה אמרת משהו אחר חג קודם. סליחה. יש משהו מסוים. אתה מוקלט, אתה מצולם. אתה אמרת, בגלל שהשם פסח על בתי העברים, לא אמרת תבואה וקציר. השתמשתי בתורה. אני הולך איתך בדרך שלך. שאלתי אותך. אתה רוצה שנשתמש בתורה? לא שאלתי על פי התורה. שאלתי אותך אם אתה מכיר. אמרת שאתה מכיר את התורה. שאלתי אותך על מה היה פסח. אתה אמרת, לא אני אמרתי. נכון. זהו. עכשיו אמרתי, שאלתי אותך חג שבועות. אתה אמרת מתן תורה. נכון. לא קציר ולא חציר. על פי התורה, רגע, אמרת, אתה אמרת. נכון. אמרת שאתה מכיר את התורה. על פי התורה. אני שואל שאלה. שאלה, האם שנה שעברה היו, אמרת אפילו 1,000, שאלתי מתי התחילו. האם התחילו מתי שפסח השם על בתי העברים, והאם התחילו מתי שהיה מתן תורה? או שלא? לא. לא היו, אז לא היה מתן תורה. לא. וואי, הלכת למקום לא היה מתן תורה. יכול להיות שהיה, אני לא יודע, זה בהמשך לאותן שאלות שאני לא יודע לענות עליהן. שואל שאלה, בין כמה אתה? 29. 29. היה חג העצמאות שנה אחרונה? היה. לאיזה שנה? כמה זמן מדינת ישראל? תעשה חשבון, 40. מה תעשה חשבון? 60 שנה, אתה לא יודע, עשו סמל חדש. אוקיי. 60 שנה למדינה. היה יום העצמאות או לא היה יום העצמאות? היה. מתי התחיל? ב-48. מי אמר שהיה? מה היה? עצמאות. אני חושב שיש פה מספיק אנשים שהיו שם. רק בגלל שהיו. ואם יש כאלה לפני שהיו כמו בארצות הברית, שזה למעלה מ-300 שנה, אז היה יום העצמאות או לא היה? ממשיכים מסורת. ממשיכים, ולמה אנחנו לא? כי אנחנו לא מקבל את המסורת שלך. אתה לא מקבל! אז אני לא מקבל שארצות הברית היה להם עצמאות. לא מקבל, לא מקבל, יופי. את קבל. ואני נורמלי, ואני נורמלי. כי אני לא מקבל, אני החלטתי לא מקבל. לא מקבל, אתה מבין? אדם נמצא במטוס, לא מקבל שהוא באוויר. פותח את הדלת, רוצה ללכת הביתה. הוא לא מקבל. הוא לא מקבל שהוא באוויר. מה פתאום? הוא לא מקבל. אתה מבין מה אתה מדבר? אני מבין לך. זה פיצוץ. זה התוצאות של פיצוץ. אני חושב שזה תוצאות יותר של השכלה. לא, זה מוטציה ספונטנית. ואני רוצה לומר... 90% פה לא יודעים מה זה מוטציה, אז אם אתה הולך לא משנה, אתה ודאי יודע, הרי בשביל זה אתה עברת... בזכות זה, עשית עורך דין, לא? מכל מקום אתה צריך להבין שאתה לא תוכל להמשיך להתפתח עם המוטציות האלה. להתפתח אני יכול, אני כבר גדל. אתה גדול, כן. זה אנחנו מסכימים. אצלך הפיצוצים לא פגעו כל כך, כי אחרת היית מתפרק. אבל מכל מקום אתה צריך להבין דבר אחד מתוק. אתה... כנראה נעול על זה שאתה לא רוצה לקיים תורה ומצוות. לכן אתה מחפש דווקא לקרוא את התנ"ך בצורה חילונית. לכן אתה כאילו מבין קצת דרווין, שמעת איזה שם ועוד כמה דברים. לא, אל תזלזל. לא, זה לא יסודי. אל תזלזל. אתה לא יודע יסודי כלום. כלום אתה לא יודע יסודי. אני שום דבר. לא תורה יסודי ולא מדע יסודי. גם את התורה אני לא יודע יסודי. בדיוק, אמרתי, אתה לא יודע את שניהם יסודי. מקביל אליך. בוא לא נזלזל אחד בשני. אבל אתה צריך להיות יסודי, מתוק. כי אני כן מכיר תורות המזרח הקדום, אז אני כן יכול לא, להתחיל אתה אותך. לא מכיר שום דבר. אם היית מכיר, היית יותר חרדי ממני. ההבדל ביני לבינך זה שאני הייתי חילוני, לא כמוך דתי מישיבה, ואני באתי מאיפה שלימדו אותי פיצוצים על הפיצוצים של הפיצוצים, ואתה יודע מה? באנציקלופדיה, הלו? די עם האנציקלופדיה, הרגת את האנשים. לא, באנציקלופדיה, תעשה קוף. תראה אם יש לך משהו עם קופים, קוף. בבלגיה, קוף, בבלגיה, קפיצה קטנה. תעשה, תראה אם יוצא לך בתוצאות בלגיה. מה המטרה של האדם? כן, האדם צריך להבין, יש לו מטרה. כן, אני רוצה לשמוע עוד תשובה חילונית אם יש. כן, בבקשה, תעמוד בבקשה. תשובה חילונית זה תוצאה של ברירת חילונית. אם מסתכלים על זה בצורה חילונית, זה תוצאה של ברירת חילונית. אנשים נולדים
1, 2, הבנתי. זאת אומרת, לפי מה שאתה אומר, אתה מדבר על האבולוציה של דרווין. מי שאמרת ברירה טבעית זה דרווין, אם אתה לא יודע. אוקיי, אז אם הוא אמר, אז נשתמש בדבריו. אז אני אסביר לך, אני למדתי בבית ספר חילוני. אני הייתי חילוני, אני לא תראה אותי ככה, אני התקלקלתי פשוט. אבל כשלמדתי בבית ספר תל נורדוי בתל אביב, אז נכנסתי לכיתה זן, בית ספר יסודי, והמורה לטבע אמר לי, אמנון, היום אנחנו נלמד שאתה קוף. אמרתי לו, אני קוף, אינתה ואבו קופים. אמר, לא, אני מתכוון ברצינות. אני מתכוון ברצינות. אמרתי לו, איך תוכיח? אמר, אני אביא לך אנציקלופדיה תרבות בצבעים, ואני אראה לך איך היה נראה הסבא שלך. אמרתי לו, אתה תראה לי את הסבא שלי? אמר לי, כן. הביא לי אנציקלופדיה תרבות בצבעים, והראה לי את האדם הפרה-היסטורי, יוצא מהמערה, עם אבו עגלה, עם מבוטה, והוא אומר לי, זה הסבא שלך. אמרתי לו, תסלח לי, זה דומה למשפחה שלך. התעקש, אמר, אני אקח אותך לחדר טבע, ואני אראה לך איך אתה התפתחת, בברירה טבעית. לקח אותי לחדר טבע, וראה לי תמונות על הקיר של ההתפתחות, איך הייתי קופיקו קטן. לאט לאט הזדקפתי, זרקתי את הזנב, לבשתי חליפה, לקחתי תיק, נהייתי עורך דין. ואמר לי, בשנת 2000 אתה עוד תוציא מהראש שלך אנטנות. אמרתי לו, מה זה? אמר לי, זה תורת האבולוציה של דרווין. אמרתי לו, תסלח לי המורה, זה נשמע לי בלבולוציה של דרוויש. אמר, אני מתכוון ברצינות. אמרתי לו, אם ככה המורה, גם אתה קוף. אמר, שמור דיסטנס. זה היה המורה לטבע. נכנסתי לשיעור בתנ"ך, המורה לתנ"ך אומר לי, תקרא בתורה. אני קורא בתורה, וייצר השם אלוקים את האדם. אמרתי לו, סליחה מורה, יש מחלוקת בינך למורה לטבע. אתה אומר שאני בן אדם, הוא אומר שאני קוף, מה אני בסוף? אמר, פה זה בחירה חופשית. אמרתי לו, טוב, איפה לשחק בהפסקה? על האספלט או על העצים? אמר, אנחנו לא מתערבים. שאלתי אותו אם לשיעור הבא ייתנו לנו בוטנים, בננות, משהו. אמר שאין תקציב. אתם צוחקים, אבל המורה שלי לטבע עד היום הולך לבקר את המשפחה שלו בספארי. מסכנים, הם לא התפתחו. כנראה הברירה הטבעית לא לקחה אותם טבעיים, השאירה אותם קופיקו. תודה. יש פה מישהו משפחת... כן. אתה חייב אנציקלופדיה. רק ככה תתפתח בעזרת השם. כן, רבותיי. עוד שאלה. דרך אגב, מה השם שלך? כן. שמעון? זה ממש הפסוק שהתחלנו איתו, ועתה אם שמוע תשמעו בקולי. אבל יש דבר אחד שהפיצוצים לא יכולים לפתור. אתה יודע מה זה? כשהמדע והרפואה אומרים שיש חולה ואין להם שום פתרון, זהו, הם אומרים גם אין סיכוי. אין סיכוי. פתאום באים יהודים ואומרים לקיים כמה מצוות מסוימות או מצווה אחת מסוימת, ואנשים במצב של מחלה סופנית כגון סרטן או דברים יותר גרועים, חיים בלי שום תרופות. הפוך, נגד הטבע, נגד הכל, על ידי קיום מצווה ספציפית. אישה עקרה לא יולדת 14 שנה, 20 שנה. אומרים לה, קחי כיסוי ראש, תשימי על ראשך ותקבלי על עצמך ללכת בצניעות, תיק, נכנסת להיריון. איך זה? בשביל זה צריך אנציקלופדיה. כנס לאתר שופר.net, יש שם סרט נקרא נס מצולם. יש סרט נס בטבריה, יש נס בחיפה, יש ניסים התותח, יש נס באילת, יש
מלנת אלפים כאלה, שתראה אנשים שהיו אבודים, אבודים לחלוטין, אבודים, וחיו וחיים, והרפואה לא יודעת להסביר שום דבר. למה? כי זה לא הגיוני שהם חיים. ומה אמרו להם? תעשו רק מה שהשם אמר, כי הוא רופא כל בשר ומפליא לעשות. ומה שהוא הביא את המחלה, זה היה רק בשביל לעורר אתכם. אחרי שהבנתם וחזרתם אליו, אז הוא לקח את המחלה בחזרה, והכל חזר למקומו לשלום. הבנת עיון איך זה עובד? זה הפיצוצים לא עושים. הבנתיוך? יופי מתוק. אתה רוצה אולי ציצית לכשתקרא את האנציקלופדיה? מה אכפת לך? מה אכפת לך? שיהיה לך. מה פתאום חס ושלום, נכון? חולצה אדומה כן, בגד לבן לא. למה? מה קרה? נגד? נגד. אני נותן לך מתנה לתזכורת. אבל אני רוצה שגם אתה תזכה לקחת. מה אכפת לך לקחת? דרך אגב, זה לא עבירה לקחת. לא, זה לא עבירה לקחת, שוב פעם. אבל זה מצווה, מה אכפת לך? אין לי מה לעשות עם זה. גם אשתי אמרה לי מצווה, קנתה לי והכל וכל ההפטרה. אני לא לובש את זה, חבל. אני יודע, אני מאמין שאתה לא תלבש את זה. אז תן את זה למישהו שבאמת צריך. לא, אבל אני רוצה שיהיה לך מזכרת ממני. אני מוותר. אתה מוותר. אני חושב שהשיחה הזאת זה מזכרת. אני יודע, זה מצולם וזה בשידור חוזר. אבל נשמה, שיהיה גם בצילום גם איזה מזכרת ממני. אני מוותר, אני לא רוצה סתם לשקר את עצמי. למה? כי אני רוצה להיות ישר עם עצמי קודם כל. תהיה ישר, תיקח מתנה. אני לא צריך להיות ישראלי מצוי. אני מוותר על הטענה. תודה. תהיה יהודי. לא רוצה להיות מצוי. תהיה יהודי. היהודי אני עדיין. תהיה יהודי, תעשה טובה גם לשני. מה אכפת לך? אני זוכה מזה, אני עושה טובה לשני, אני נותן למישהו אחר, אני לא רוצה. לא. אני לא ארגיש עם זה נוח, אני לא... יש לי פה הרבה, אני פשוט זוכה, אתה לא, אבל אני זוכה, מה אכפת לך אם אני אזכה? אני מוותר, תודה. אתה מוותר על שלך, אבל על שלי למה? אני מוותר, אני לא רוצה. אבל מה אכפת לך שאני אזכה? אני לא רוצה, תודה. זה הבנתי שאתה לא רוצה, אבל מה אכפת לך שאני אזכה? אתה לא משחרר, לא, אני פשוט לא מרגיש נוח עם זה, אני לא חושב שאני... אתה לא צריך ללבוש, אתה לא צריך כלום. אני גם לא מרגיש נוח לשים את זה עליי כרגע. אני לא רוצה שתשים אפילו. לא, אני לא רוצה. תקשיב, הוא גם יקבל, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. אני מדבר עכשיו שאני אזכה, לא אתה. שאני אזכה, מה אכפת לך אם אני אהיה שמח? אני מלך שמח היום. מה אכפת לך? יאוואלי, לא. רק תאפיק. תהיה יהודי, תהיה יהודי. אשכרה לחץ חברתי. לחץ חברתי. וואלה, רק בשבילך אני קם, רק בשבילך.